عیال؟ یعنی؟ با اینم هر چی دیگه تمدم. کنه فکر؟ لو شخختم اشوال ریسپا؟ لون فکر؟ لو زرک تکلو؟ وفی تو من فکر؟ از مازی فال آدم ما نفهم فکر؟ کان کان علی لو های کلو من فکر؟ سردین باینه بریستم تمدم اکرا آنی شل شلو کنه فکر؟ تیستکن تف تگید ما ترو یل ریسپا لا يمكن أن أفكت أنت مولا يشتغل خمسة فين أيها براني أنا يمكن شش شش شبا شبا زي كلوم لا يمكن أن أفكت أنت خوشين لأسوس خود من فكت شلخم إلويس بريسلي بوين أمائر لا أفكت تستكنت تتاقيدني مازه لا يات شلخم فكت אני יודע זה יד שלי, אבל מה אני מחזיק ביד? אני לא רואה שום דבר, אתם רואים משהו? לא רואים כלום, אתם לא רואים זה קליפה של בננה. קליפה של מה? בננה, בננה, אתם לא יודעים מה זה בננה. מה פתאום אין לך כלום ביד? אמר שמש והולך בו! המפקד, הארטיסטים האלה זורקים לוכלוך ואומרים זה לא קליפה של בננה. אין לך שום דבר ביד, שמש. אתה רואה? אמרנו לו, המפקד. אדוני. אני חושב, אני מרגיש לא בסדר. גם אני חושב שמש. אתה הלכת הרבה בשמש, קיבלת מכת שמש, שמש! מה אתם צוחקים? שקט! תעופו לו מחלקה מיד! שמש תיקח אותך בידיים! כן, המפקד. אני חושב יש לי קצת חום. כן, אתה נראה קצת חיוור, נכון? מי, אני חיוור? כן. זה לא מצחיק, המפקד, אתה צריך ללכת למרפאה. למה מרפאה? תשמע, דוד שלי לפני שהוא מת, הוא נראה בדיוק כמו שאתה נראה. אוי ואבוי לי. אני חושב, אני לא בסדר. נראה לי קצת ירוק, לא? מי, אני ירוק? כן, תראה לי את הלשון. מה, לבון? לא לבון. לא, חכי. אוי ואבוי. אוי. אני לא יכול ללכת. אני חושב יש לי שוטוק! אוי, תעזרו לי! תערימו אותי מרפאה מהר! מהר נגרם את חינם! מהר בית חולים, אני רוצה להביא את חינים! מה קרה?